21 תיקים פליליים נפתחו בסוף השבוע במשטרת ראש פינה בגין שימוש וסחר בסמים ואף מקרה של תקיפת שוטר. אלו הן תוצאותיה של מסיבת הטבע הענקית שנערכה בערב שבת בגליל העליון. אביב הזוז כתבנו מדווח. הרמות של זבל זה כל מה שנותר ממסיבת הטבע הגדולה והנוצצת ביותר שנראתה בגליל העליון. אלפי צעירים נערו מכל רחבי הארץ לחגוג יותר מ-24 שעות ברצף לצלילי מוזיקת הטרנס, וחלקם אף לקחו את המושג טרנס מעט רחוק מדי. בלילה בין שישי לשבת התחילו להגיע לנו צעירים. חלקם היו מעולפים לאחר שערבבו סמים ונטלו מנות יתר של סמים, והשתמשו בכל מיני סמים שאנחנו גם לא מכירים, תערובת של סמים. אירוע הענק שהתקיים בסמוך לשמורת הטבע החולה ובאישור כל הגורמים, היווה מטרד לא קטן לתושבי המושבה יסוד המעלה שנאלצו להתמודד עם אלפי כלי רכב שחנו בכל מקום אפשרי, עם הסדרי תנועה חדשים ועם הרע שלעיתים הפך לבלתי נסבל בשעות הקטנות של הלילה. ביום שישי פתאום אמרו לנו, אתם יודעים, הולכים לעשות פה מסיבה 10,000 איש. ב-4 בבוקר זה העיר אותנו. עכשיו שתבין, אנחנו נשנים עם מסגן. זה העיר אותנו, לא יכולנו, אי אפשר היה להמשיך לישון. קשרנו למשטרה, קשרנו למוקד 100. פעמיים אמרו לנו יחזרו אלינו, כמובן שלא חזרו. 12,000 איש היו שם, סך הכל הכל התנהל בסדר מופתי. היו שם סך הכל 21 תיקי סמים שנתפסו על ידי השוטרים והבלשים. מתוכם 8 תיקי סחר, 3 עצורים, 2 על הסחר ו1 על תקיפת שוטרים. אין לי שום דבר נגד מסיבות כאלה. להפך, אני אוהב את המסיבות האלה, אני אוהב אפילו את המוזיקה הזאת עם הקרחת שיש לי. אבל זה לא דבר שעושים אותו במרחק של פחות מקילומטר מיישוב חי. בסופו של יום חזרו תושבי יסוד המעלה והציפורים בשמורת החולה לשגרה, ובשטח נותרו הפועלים לנקות את הבלגן שהשאירו אחריהם חובבי הטבע. איך אתה עושה דבר כזה צמוד לשמורת טבע מהחשובות בארץ, אם לא בעולם? אחד מאתרי הצפרות הבודדים בעולם, איך מישהו נותן לעשות דבר כזה? מי נתן רישיון לעשות דבר כזה?